טוב אנחנו אתה עזבת את החברה הזאת של עמנואל עם הלייזר כן. ואתה עכשיו מגיע למה? החברה דרך אגב נקראת תורצ'ין גרופ נו בסדר מישהו, מישהו מסתכל באינטרנט יכול למצוא שהם קיימים עד היום בקיצור זה עכשיו 2005. ב-2005 יש את קטרינה קטרינה זה הייתה סופת הוריקה שחיסלה הרסה את כל ניו אורלינס וסביבותיה ואני מקבל טלפון מחברה בשם טקסטרון מרין אנד לנד ואומרים לי אולי אתה מסכים uh, לבוא להתראיין אצלנו אוקיי okay. אז אני אומר כן אני מסכים אני מוצא את עצמי אחרי שבוע בניו אורלינס ונוסע לחברה החברה טקסטרון מרין אל לנד היא חברה טקסטרון זה חברת ענק שמייצרת מטוסים ואת הצסנה הזה שלהם חברת ענק שהיא ה קומפני ויש לה דיוויזיות הדיוויזיה הזו היא יושבת בניו אורלינס והיא הייתה ידועה, אנחנו הכרנו אותה, אני הכרתי אותה בעבר, גם מדטרויד דיזל ומזה, אבל היא עשתה את ה-LCAC שסיפרתי עליו פעם, זה הרחפת הוברקראפט של המרינס, שלוקחת עליה איזה ארבע טנקים והם היצרן הבלעדי של זה והייתה להם מספנה שם בעיר שנקראת עיר, קטנה, עיר עיר ליד ניו אורלינס, צמודה לניו אורלינס, uh, סבצבי, uh, no, לא, לא זוכר את השם, פתאום ברח לי השם, ובקטרינה נהרס להם כל המפעל, המפעל שלהם שהיה מורכב משני uh, בניינים ענקיים שבתוכם היו בונים את האלקקס האלה ומשפצים אותם גם, התמלה במים, במים עד גובה של איזה שלושה מטר וגם הבניין של האינג'ינירים עם כל השרטוטים הכל נהרס הכל נרתע והוצף והרבה מהנדסים שעזבו את העיר הוותיקים עזבו את העיר בגלל שהבתים שלהם הוצפו לא חזרו יותר ועכשיו הם מחפשים אנשים אבל חיפשו אנשים מנוסים אז הדירקטור של האינג'ינירינג קרא את הרזע משלי, אמר זה היה ב-GD, היה פה, היה פה, תביאו אותו מהר. אז הוא הביא אותי. איך שישבתי מולו, אני חשבתי שהכרתי אותו מלפני זה, מאיזה ג'וב, כי הוא בעצמו עבד בדטרויד. הוא אומר לי, בוא בוא, אין, אין בעיה, מה שאתה רוצה, אני אתן לך רק תבוא לעבוד פה, אני צריך מהנדס בכיר, כי אני כולם, זה, פה זוטרים ו... אתה ממש תצטרך לעשות זה, לא לא, אני כבר אגיד לך מה תעשה, לך לך תגיד להם שאתה מסכים ושלום על ישראל, באמת זה היה קצר, הפעם הראשונה עשיתי גם סיור, עשו לי סיור, ראיתי, הם, הם, כשהם השתקמו, הם קיבלו חוזה ומפעל אחד שהיה בו קו, עשו קו ייצור לשריוניות קטנות שקיבלו חוזה מה... ממשלה אמריקאית לייצר כאלה, היו צריכים לייצר איזה אחד או שתיים ביום ולמכור את זה למשטרה העיראקית, למשטרה הצבאית האלה, בקיצור לצבא העיראקי שמשקמים אותם וזה מין כזה ארבע גלגלים או שישה גלגלים שנוסע ויש לו למעלה תותח קטן והוא עובר, בקיצור זחלם קטן על גלגלים והם בונים אותם, בונים אותם בליין, יש מלא בעיות וצריך לפתור בעיות שם, זה זה, ואחרי קטרינה הממשלה אמרה להם, האלה בעלי החוזה שהם חייבים לשקם את זה מהר כי אין פה הנחות, ב, איך אומרים, בזמנים של הייצור של החוזה, הם המשיכו להם את החוזה והחברה ממש הביאו נשיא חדש, בקיצור אין להם מקום עבודה, אז עבדנו באיזה צריף. הגעתי לשם, קלטו אותי שם, עשו לי את ההעברה באמת נקי, הורידו אותי לשם עם כל הריהוט שלי ועם המכוניות שלי, באמת בסדר, הסכימו לשלם לי גם הרבה כסף, ואני עובד שם. וכל מיני... כל מיני משימות ואני עובד כי באמת את העבודה הזו ידעתי זה לא היה ואחרי חודשיים הוא אמר לי בסדר באמת יפה מאוד נתנו לי כמה כאלה ג'ובים לבדוק את עצמי היה עוד אחד כמוני שהיה קצת מנוסה אבל הוא היה יותר צעיר ממני אבל הוא היה הבכיר בחברה ואני עוד איזה אחד זה והיתר היו הנדסאים וסרטטים וזה זה שלושים ארבעים חבר'ה באינג'ינירינג ואתה נקרא שם לכל מיני משימות אחרות, פתאום אתה שמים אותך בצוות של הייצור, אתה הולך לשם, הבעיה הייתה שם, שאני אתן לך דוגמה, זה רכב הוא די משוכלל, יש לו מערכת הידראולית של היגוי ויש לו מערכת הידראולית לתותח, ואין אנשים, הם שכרו אנשים שהיו אינסטלטורים של בניינים, כי לא היו אנשים אין אנשים שם, אחרי קטרינה אין כוח אדם, הם היו מביאים רק את מי שאפשר בשביל שיעבוד. היו בעיות עם רתכים, רתכים ברמה, זה פחים של שריון, לרתך אותם. ואתה קוראים לך לכל בעיה, האינג'יניארינג שיפתור את הבעיה, האינג'יניארינג, אתה מוצא את עצמך באמת יושב עם אנשים שפה בארץ או בג'נרל דיינאמיקס או בזה אתה מדבר עם בן אדם, הוא יודע מה הוא צריך לעשות, אתה בכלל לא צריך לדבר איתו, יש לו מנהל עבודה שיודע יותר טוב ממך מה, מה, מה עושים זה לא היה שם, היו המון קשיים וגם קשיים חברתיים, אנשים לא היה להם בתים, אנשים גרו בקונטיינרים כאלה, באיך זה נקרא, כמו אצלנו קרוואנים, שנה או שנתיים, לא היה איפה לגור איפה, אני... איפה אתה גרת? אני שכרתי דירה, היה מקום ששיפצו את הכל, הכל שם ניזוק, באיזה מקום סליידל, העיר קוראים לה סליידל, סליידל זה העיר השכנה של נו אורלינד, זה כמו פרוור, אתה עובר את הגשר הארוך הזה ואתה בסליידל ושם היה איזה מרכז כזה כמו שאני גר פה עכשיו, מן כזה על מבודד כזה בתוך האגם, שזה היזם הוא, זה שיפץ את הכל. כל הקומה הראשונה של הדירה שלי הייתה הכל צבוע חדש, כשנכנסתי לדירה רק היה פס בגובה של איזה שתיים וחצי מטר שעד שם הגיעו המים. אז אתה רואה צבע חדש אבל כשצובעים על משהו שכבר על גבס, על קירות גבס שנרטבו וספגו מים אתה רואה את זה. אז שאלתי את הזה אמרו לי עד פה הגיעו המים בקומה ראשונה אבל כל החבר'ה ברחו למעלה גם הסיפור זה מעניין מבחינת האקלים מה שדפק את ניו אורלינס זה לא קטרינה קטרינה באה ברוח של איזה מאה מאתיים קשר והעיפה את כל הגגות בכל האזור הלוא בונים שמה הבתים שלה זה הם עם גגות לא מבטון זה רעפים כאלה חלק אפילו מפחים ואז באה הסופה השנייה יומיים אחריה קראו לה אנה או שמנה אני לא זוכר והורידה מים טונות של מים גשמים וזה מה שגמר את הכל נהרס הכל כשאני באתי ביום הראשון לרעיון נסעתי מנו אורלינס למפעל ושני הצדדים של הכביש היו ערימות של בתים שהרסו אותם כאלה כמו אחרי מלחמה הכל הרוס עברו עם דחפורים להרוס את זה כדי שזה לא יהיה. חוץ מזה היו מחלות. למה? למשל יצאו מתוך האדמה כל מיני דברים פרה-היסטוריים גופות ויש שם לא ביצות זה נקרא ביוס שכל מה שהיה קבור שם יצא למעלה כל מיני בעיות היו שם בניו אורלינס זה אני בעצמי חטפתי שם איזה משהו, אני אפילו לא יודע עד היום מה בזה, והייתי חולה. בקיצור, אני מסיים שם, אני באמת הייתי חולה, והחלטתי שאני עוזב, והוא הסכים שאני אלך, נתנו לי ללכת בשקט, נתנו לי ביטוח רפואי והכל, הלכתי ונסעתי ל... טסתי ל... עברתי לקליפורניה, שם גרה הבת שלי. רגע, עזבת את העבודה? עזבתי את אקסטרון, כן. הייתי חו... אחרי כמה זמן? כמה זמן היית שם? הייתי שם מ... אה, אני חושב, 2005 עד 2007, שנתיים-שלוש כזה. נו, אז מה ייצרתם? ייצרתם, מה, מה בסופו של דבר ייצרתם? ייצרתם שריוניות לצבא העיראקי? אנחנו, בזמן שאני הייתי שם, החוזה הגדול שלהם היה שריוניות משני סוגים לצבא העיראקי, פלוס שלחו אותם גם לפה, אני יודע שאנשי מכירות למזרח התיכון גם כן, ועשו את התוכנית ייצרו גם כלי שיט, הם היו להם מספנה, היה בצד אחד ליין של רכבים, בצד שני היה כלי שיט אבל הם כבר תכננו את הרחפת העתידית למרין, זאת אומרת שתהיה גם יותר חזקה, יותר מהירה, היה שם הצד, ה... היה צריף אחר של מהנדסים שגם הם עבדתי איתם, כי היו חבר'ה שמתעסקים עם הנדסה ימית יותר, והיו עוד כמה פרויקטים כאלה שעשו בשילוב עם חברות אחרות וכמובן שהיינו מקושרים לטקסטרון הגדולה טקסטרון היא, היא חברת ענק והיא מעבירה ידע היה לי שמה בתור זה היה לי קשר עם אנשים שהיו באים מההנהלה מה, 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 שלהם מהמפקדה והיינו עושים כל מיני תוכניות לעתיד וכל מיני דברים צריך לפתור בעיות אד הוק במקומות אחרים מגוון, מגוון, אתה גם לא תמיד יודע מה תעשה בשבוע הבא, פתאום יכולים לשלוח אותך לאנשהו לעשות משהו כזה הם גם מתעסקים עם כל הלוויינים ומתעסקים עם כל מיני מודיעין ויש להם ידם בכל מי שמסתכל היום עושה טקסטרון בגוגל מוצא שהם חברה באמת רצינית מאוד, רצינית מאוד. נכון. הם היו עושים מנועים של מטוסים פעם, הם היו עושים כל מיני דברים. פעם... עזבת את אקסטרון בניו אורלינס, נו. מה? כן. עזבתי את אקסטרון בניו אורלינס והלכתי לשקם את עצמי מהמחלה הזו וגם מה... נסעתי לקליפורניה לסקרמנטו ולקח לי די הרבה זמן להחלים, היה לי, לקח לי איזה חצי שנה להשתקם אישית, היה לי, לא עבדתי אני חושב כמעט חצי שנה ממש פול טיים אבל הייתי על ה... היו, היו לי כל מיני רעיונות עבודה וכל מיני דברים בדרך אבל לא מצאתי עדיין משהו ואז הגעתי לביקור בחברה שנקראת מולר, מולר אינטרנשיונל, נמצאת בדייוויס קליפורניה, שהיא צמודה שם לאוניברסיטה, יש אוניברסיטה ענקית שם, של איזה שלושים אלף סטודנטים, שמפורסמת, ואיפה באיזה עיר זה? באיזה עיר? זה בדייוויס קליפורניה, זה אחת הערים הנקיות ביותר בקליפורניה, כן. ושמה אני התגוררתי בסקרמנטו שזה הבירה של קליפורניה מרחק של איזה רבע שעה נסיעה לדייוויס וא' מבחינה חברתית התחלתי רגע תגיד לי לוס אנג'לס זה לא הבירה? לא לא סקרמנטו ומה לוס אנג'לס? לוס אנג'לס זה העיר הגדולה בקליפורניה wow. סן פרנסיסקו למעלה צפון עיר ענקית עם כמה מיליונים יש לך את לוס אנג'לס הכי גדולה כי זה עשר מיליון איש אבל לוס אנג'לס זה לא עיר בכלל זה מין עיירות שמחוברות לעיר היא בנויה על מישור ויש לך את סן דייגו בדרום על יד מקסיקו אבל סקרמנטו היא הבירה והיא צפונית לזה ושם יושב המושל שם היה אז שוורצנגר, המושב נו, אז אתה היית בסקרמנטו בסקרמנטו נסעתי לדיוויס עם חברים העסק בעצם של הבת שלי ושל החתן שלי היה בדיוויס, היה להם חנות לדברים והייתי בא לבקר אותם אז מישהו אמר לי יש פה איזה מפעל לבקר צלצלתי אמרתי אפשר לבוא לבקר אמרו לי תבוא לבקר באתי לבקר אלה החברה הכי מתקדמת בעולם זה גם כן איזה עשרה חבר'ה יש איש בשם פול מולר דוקטור פרופסור פול מולר שהוא המוביל בעולם של מכוניות מעופפות יש לו חלום שהכל יעבור לכל ה-highways יעברו למעלה והוא עובד על זה עכשיו הכרתי את האיש מתחתיו היה, הוא הוביל אותי בביקור ובביקור התחלתי לראות דברים שאני יודע והתחלתי להתעניין, הוא חשב שאני מרגל בכלל ושאלתי אותו שאלות ואז אחרי יום הוא אומר לי תגיד לי מי אתה? אמרתי לו אני אתן לך את הרזומט שלחתי לו את הרזומר, כן כן תשלח לי את הרזומר, אחרי יום הוא אומר לי פול מולר רוצה לדבר איתך, הוא, פול מולר הוא הבעלים של החברה והוא איש ידוע, אם אתה עושה פול מולר בגוגל הוא קופץ לך מיד, הוא קנדי שהיה טכנאי מטוסים ומהנדס אווירונאוטיקה ונהיה דוקטור לזה בדייוויס, הוא היה מרצה באוניברסיטה שם והוא מצא משהו בקשר, הוא התחיל הסיפור שם דייוויס לא נוסעים במכוניות, נוסעים באופניים <laughs> יש חלקים בדייוויס שאי אפשר להיכנס עם מכונית, רק באופניים אז פול, זה הסיפור עליו, אז פול מולר היה לו חבר נוסע על האופניים אז הוא שם לו יום אחד מאוורר על הגב בתור תרמיל והוא נהיה רוכב אופניים מהיר אבל המאוורר היה עושה רעש, רעש, בגלל שהאוויר שהוא זורם מהר עושה רעש אז הם התלוננו שהאופניים עם המאוורר עושים רעש אז הוא הלך ופיתח משתיק קול בעזרת ידע של זרימת אוויר הוא פיתח משתיק קול, מפלר והסתבר שזו הייתה הצלחה מסחררת הפרינציפ שלו של המשתיק קול, הוא עשה פטנט על זה ואז הוא התחיל לייצר משתיקי קול לאופנועים וקיבל 200 מיליון דולר כסף, הוא מכר את הכל ואז הוא קנה בכסף הזה, הוא סיפר לי אחר כך, בכסף הזה הוא קנה את הזכויות לייצר מנועי ונקל, מנועי ונקל זה מנוע בלי בוכנות מסתובב זה כמו טורבינה אבל לא טורבינה זה מנוע ידוע ואנקל זה אוסטרי שהמציא את הפטנט הזה ואפילו בישראל בכרמיאל היה פעם מפעל שעשה ואנקלים וכל מיני שימושים זה מנוע מיוחד זה מין כזה אני לא אסביר את זה, חבל על הזמן, אבל מי שמתעניין יכול לפנות אליי, אני אספר לו על זה מה שהוא רוצה. יש לו את הזכויות ויש לו את המכונות... רגע, המנוע... אבל מה הדבר העיקרי במנוע? מה מאפיין אותו בעיקר? מה שמאפיין אותו בעיקרו זה קומפקטיות הוא קטן. זה בוכנה שמסתובבת. בוכנה היא מסתובבת, במקום לעלות ולרדת ואז להפוך את זה עם גל ערכובה לסיבובים, היא בעצמה מסתובבת, זאת אומרת אתה מקבל החוצה תנועה סיבובית. אתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה, חשמל, או להפעיל גיר ולשוע, או לעשות את זה ימי, להעביר, מה שאתה רוצה. פול מולר השתמש בזה להניע מניפות גדולות של אוויר ולהרים מטוס או מכונית או משהו בטכנולוגיה שנקראת וורטיקל take off lending, VTOL, והוא פיתח את הטכנולוגיה, והוא בתקופה שאני באתי כבר היו לו כלי טייס, היו לו בחצר, היו לנו בתוך המפעל אחד שכבר נראה כמו מטוס ומכונית והיו לו צלחות מעופפות והוא היה כבר ב... הסיפור הוא כבר היה בנסד"ק, הוא היה לו כבר מניות, הוא חברה עם מניות ציבורית רגע, אז, אז זה היה ב-2005 זה היה 2005-2006 אז 2003. רגע, אז היום, עברו בינתיים 18 שנים, אז אפשר. כל העולם מלא מכוניות כאלה? לא, כשאני הגעתי, <laughs> כן, אתה צודק כשאני הגעתי, אז מה אני אעשה? הוא קרא לי טוב קודם כל הוא ראיין אותי ואז הוא אומר לי מר פרלמן היקר אני צריך רפרנסים עליך אני רוצה אנשים שמכירים אותך אמרתי לו בבקשה שלחתי לו את השמות של אחד מדטרויד דיזל ועוד אחד דוקטור אחד שגם הכיר אותי טוב משמה שני אנשים שלא עבדתי איתם כאילו ישירות הם סיפרו לי אחר כך שהוא דיבר איתם שעתיים, או שעתיים עם כל אחד עליי ואז הוא קורא לי, אומר לי אני רוצה להציע לך עבודה, אתה תעבוד אצלי. אמרתי לו בבקשה. אז הוא הציע לי עבודה. ואז אני בא לעבוד, הוא אומר לי אתה תהיה דירקטור אוף אינג'ינירינג אמרתי לו איפה האינג'ינירינג? אומר לי זה אתה. <laughs> אתה ואני ויש את ההוא וההוא יעזרו לך ומראה לי שולחן ומחשב, להתחיל <laughs> לעבוד. מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא אומר לי, תראה, האלה מהצבא מבלבלים לי את המוח, שאני אוכיח להם שזה עובד גם על דיזל. זה עבד על בנזין, המנוע שלו עבד כמה שאתה רוצה על בנזין. על דיזל, לא כל כך. <laughs> אז הם אמרו לו שאצלהם לא עובדים בצבא, הוא רצה למכור להם את המנועים. אמרו לו שתראה. לו, תראה לנו שזה עובד על דלק דיזל אז הוא אמר לי הנה יש לך ג'וב תעשה לי את זה אמרתי לו אתה רוצה חישובים או שאתה רוצה באמת? לא <laughs> אומר לי באמת יש מנוע שמה תלך לאור הטכנאי אז אמרתי איזה שלושה ארבעה ימים רעיון היה כי אתה צריך בשביל דיזל לשים שם במקום הפלאג לשים שם כזה שמחמם לעשות כמו מנוע דיזל אתה צריך להניע אותו לעשות חימום מוקדם למעלה שם שהאוויר יהיה חם שזה יידלק עבדתי שם ואם הייתה בעיה אמרו לי אל תלך לדבר איתו <laughs> הם אמרו לי הם הכירו אותו אני לא הכרתי אותו חשבתי הוא, הוא עובד הוא לא עובד אתה הוא הבוס <laughs> בסוף הוא ראיתי שהוא אוהב אותי הוא הפשיל שרוולים ובא לשם אמרת תראה אני יכול לעשות לך את זה אבל זה לא זה בלוף, אתה רוצה שנראה להם בלוף או אמיתי? הוא אומר לי לא, אמיתי עשינו בלוף, הדלקנו את זה עם דלק אחד ואחרי זה לאט לאט העברנו את זה לדלק השני. טוב, זה עבודה, נו, דברים כאלה. הסיפור של, ה... של העסק שלו, של מה שקורה זה הוא היה אז בשלב של משא ומתן עם משקיעים פרטיים לעשות מפעל בבקו. <laughs> אומר לי אתה תלך לבקו, שם יש לי מקום למפעל ואנחנו נייצר אלף מנועים כאלה ביום ונמכור אותם לסיני אז אני אומר לו מי יעשה את כל זה? אומר לי אתה אמרתי לו לא, אבל איפה מכונות? הכל בסדר הוא אומר לי באים משקיעים, בא אחד מסעודיה, בא אחד משם, הוא הביא אנשים שיזכירו לו, היה צריך שם אולי חמש מיליון המקדמה. מגיע שבוע אחרי זה, הוא אומר הם צריכים לבוא מחר. מחר הם לא מגיעים, מחר. בקיצור הוא אוסף את כולנו והסתבר ש... היה לו אז בכל העולם בניסויים מנועים שלו שהוא ייצר אותם גם בסירות וגם במטוס, במטוסים, הוא שם במטוסים קלים ומטוס אחד נפל באוהיו שהיה לו את המנוע הזה וה-FAA עושה חקירה זה לא היה מהמנוע הוא אומר אבל הוא נפל אז המשקיעים אמרו לו עד שלא יהיה דוח מהרשמי שזה לא ממך אנחנו לא משקיעים בך גרוש אחד, אז הוא נשאר בלי כסף להשקעות. אז הוא אוסף את כולנו, כולם, את עשרה עובדים ישבנו בחדר, והוא אומר חבר'ה אין לי כסף, אין לי כסף לשלם לכם משכורות יותר. אם אתם רוצים אני אתן לכם, כמו שעשיתי פעם שעברה, הוא עשה איתם פעם הסדר, אני נותן לכם שטרות התחייבות, שכשיהיה לי כסף תקבלו את זה עם הצמדה והכל. מי שרוצה שיעזוב ילך למצוא לו עבודה אחרת, שאני יודע שאתם צריכים להתפרנס וזה, אני הלכתי אליו ואמרתי לו לא תשמע, אני עובד בלי משכורת, לא מעניין אותי כרגע שום דבר, אני רוצה עבודה, אני רק רוצה לעבוד, לא רוצה לשבת בבית. אומר לי בסדר. אז המשכתי לעבוד קצת אבל הוא אומר לי, אחרי זה הוא קורא לי ההוא, אומר, תשמע, גם אם אתה לא זה, אנחנו, יש לנו הוצאות עליך, ביטוח לאומי וזה, יש כל הוצאות על עובד, כאילו, צריך לחסות אותי. <מת> אמרתי לו, אני לא עובד שלך יותר, תוציא אותי מהרשימה, אני קבלן פרטי. תרשום שאני קבלן פרטי. <מת> בסדר? אחרי כמה ימים, הם חשבו על זה, ואז הוא אומר לי, גם קבלן פרטי, אני צריך לשלם לך משהו, אין לי כסף, אז אני אשלם לך במניות. אמרתי לו, בסדר. וזה 2008. 2008, <laughs> אם אתה זוכר, היה משבר של המניות בכל העולם. משבר גדול היה ב-2008. <laughs> אז הוא, את ההצעה שלי, הוא נתן לי, המניה שלו הייתה דולר. בסדר? נניח דולר. אחרי המשבר המנייה שלו נהייתה 25 סנט. אז אני בא אומר לו, מה אתה אומר? אתה אומר לי, לא! אנחנו התחייבנו לך ככה וככה נניח בדולרים, כן? אז אני אתן לך עוד מניות. אמרתי לו, בסדר. תן לי עוד מניות. בשביל לעשות אותך שישלמו לך במניות זה מסובך כי זה צריך לעבור אישורים מפה עד הודעה חדשה שם, בסטוק אקשצ'יינג' וזה אבל יש אחד מסדר את זה, לוקח איזה חודש אז בינתיים אני עובד ולא עובד וכל מיני דברים קורים גם ב-2008 עכשיו אני נכנס לזה יש בחירות בארצות הברית על אני חייב לספר לך יש בחירות בארצות הברית לנשיאות אובמה נשיא מול מקיין נשיא מקיין הסנטור הידוע מקיין שהיה טייס בווייטנאם וזה שהוא נפטר לפני שנה רצים מועמדים של הרפובליקנים מקיין והדמוקרטים אובמה עכשיו אני שמה חברתי פעיל בבית כנסת וזה ואנחנו היהודים של קליפורניה ויש שם חביבי יהודים כבדים בסקרמנטו בעיקר עורכי דין ורופאים ומשפחות זה הרבה כסף יש שם ליהודים בעיקר זה לא בעיקר אבל הסיפור היה שאמרו שאם היהודים שיש המון בקליפורניה יהפכו מדמוקרטים לרפובליקנים הם יכריעו את הבחירות כמו שקרה בפלורידה עם התקופה של הבחירות של, ה... של בוש שבוש רץ נגד ההוא ועל איזה שמונה מאות אלף קולות של יהודים שספרו את הכל מחדש בחרו את בוש לנשיא אז זוכר את התקופה הזו או שלא? זוכר זוכר אמרו אותו דבר יקרה ועכשיו עם היהודים של קליפורניה שהם כולם דמוקרטים אבל אז התחילו הרוחות לנשוב, שאובמה שהיה מופיע היו דיבייטס היינו יושבים ומסתכלים בטלוויזיה על הדיבייטס ומקיין אכל אותו לארוחת בוקר אני זוכר שהם מדברים והוא שואל אותם המנחה שואל את אובמה או את שניהם שאלה אם אתה מחר נשיא ארצות הברית מה אתה עושה בעניין האיראני? זה אני לא אשכח את זה. אז אובמה אומר דבר ראשון שאני עושה איך שאני נכנס לבית הלבן אני מרים טלפון לזה של איראן לחומייני <laughs> ואני מדבר איתו על ערכים דמוקרטיים ושלום עולמי <laughs> וחברתי ואני משכנע אותו <laughs> להפסיק להיות משהו אז הוא שואל את מקיין ואתה מה אתה אומר אז הוא מסתכל על אובמה ואומר תגיד אתה טייס? אתה נשיא ארצות הברית אתה לא מטלפן לשום אף אחד זה אנשים עושים בשבילך מבשלים לך את הכל אתה בכלל לא מבין כלום מה זה להיות נשיא וכולם מוחאים לו כפיים תשמע ככה הרגישו אנשים מה זה אתה מצלצל אליו היו דיבייטס אנחנו בקהילה אמרנו, שלחנו מסאג' למחנות שלהם שאנחנו רוצים את אובמה ואת מקיין אצלנו בבית כנסת שיעשו אצלנו, רוצים לשאול אותם שאלות, היהודים אז אובמה כבר אז אמר אני לא הולך לדבר עם היהודים כי עשו לו צרות כל מיני יהודים אמרו לו תביא את התעודת לידה שלך עשו לו משפטים שיגעו אותו, את אובמה ומקיין הוא לא... אם ההוא לא בא גם אני לא בא אבל הם שלחו שני נציגים היה לנו בבית כנסת אז התכנסנו אני זוכר ישבתי עם החבר'ה שלי מאחורה זה אני מוכרח לספר פה שידעו כולם אז הם שלחו את אובמה שלח את זה שהוא היה פה שגריר ישראל בארצות הברית הוא עדיין חי פה איך קוראים לו הוא דרמר, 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 דרמר זה שלנו, האמריקאי שהיה בזמן אובמה הגיע לפה בחורצ'יק, הוא היה צעיר אז, הוא עדיין נשאר בארץ, מראיינים אותו מדי פעם, הוא כאילו הנציג הדמוקרטים, אבל הוא נשאר, בה, הוא היה שגריר פה שמונה שנים, לא, כמה אובמה היה? אובמה היה פעמיים, כן. עיקר, אובמה שלח את האיש שלו, נו. הוא שולח את האיש שלו ולרפובליקנים מגיע בחור בשם פרידמן שהיה קצין בצי האמריקאי, קצין סיל כזה, גבר שהוא היה ראש ה, איך זה נקרא, המפלגה הדמוקרטית בק... הרפובליקנית בקליפורניה שהוא גם כן כזה לוחם מהחבר'ה והם יושבים על הבמה ויש מנחה ואנחנו יושבים וכל אחד מגיש שאלות על פתק, מגישים להם שאלות והם עונים אממה, אני יושב עם החבר'ה שלי מאחורה ואנחנו כמובן היינו בשביל הפרידמן הזה ומוחאים כפיים וזה, הפתאום נכנס מאחורה לעולם גבר לבוש בחליפה ארמני בגובה של איזה כמעט מטר תשעים איש גבוה, יפה, כושי, שחור, אבל לא ממש, לבוש בחליפה ארמני ומתיישב שם מאחורה, מאחורינו, ואני אומר לחבר'ה שלי, חבר'ה, תסתמו את הפה, למה הגיע הנציג של אובמה אישית לפה לאולם? מסתבר שזה היה חבר שלו שהיה שחקן כדורסל בקבוצה של הסקרמנטו ושנה אחרי זה שאובמה נבחר הוא נבחר לראש עיריית סקרמנטו והראו אותו משחק איתו כדורסל סקרמנטו הייתה להם קבוצה נהדרת שאפילו השחקן הישראלי הזה הגיע לשם ראשון ה... הישראלי שהגיע ראשון ל-NBA הגיע לסקרמנטו זה <אח> גם כן בקיצור לי אישית יצא להיפגש בחוג בית עם חבר קונגרס בשם דניאל שהיה יד ימינו של מקיין בנושאים ביטחוניים בחוג בית שהייתי היינו הולכים לחוגי בית אחרי הבית נס עושים חוגי בית והוא היה חבר, חבר קונגרס של האזור אני שאלתי אותו שאלות על ישראל ואז הוא מסתכל עליי, אומר לי, תגיד לי מאיפה אתה יודע את זה? אז אני אמרתי לו, מאיפה אתה יודע את זה? אז הוא אמר לי, אני יודע יותר ממך על ישראל, אני הייתי שם עשרות פעמים ואני המומחה, ואם אם, אם מקיין ייבחר, יש לי סיכוי גדול להיות או שר ההגנה או, או משהו מאוד בכיר בממשל ואז הוא נותן לי את הכרטיס שלו, אומר לי זה הטלפון שלי, ואנשים כמוך אני רוצה שיהיו לידי לי אם אנחנו נבחרים. אמרתי לו על הכיפאק אני איתך. אז אמרתי יש לי פה הזדמנות למשהו, ל... באמת. והיו הבחירות ואובמה נבחר. ואובמה נבחר והסגן שלו היה כמובן ביידן והסיפור הזה נגמר אין מקיין ואין סרה פיילין שהייתה צריכה להיות סגנית הנשיא ומתחילים שמונה שנים של אירועים חברתיים ואתה רואה גם מה קרה עם האיראנים וזה, הלוא הם גדלו בצורה בלתי רגילה בשמונה שנים האלה אם היה נבחר מקיין ב-2008 היום איראן בכלל לא הייתה קיימת, לא היה איראן ולנו לא הייתה את הבעיה הזו אבל זה מה שהיה, זה ההיסטוריה אבל אתה לעניין בגלל שחשבת שאולי תהיה ימכם עזבת את העבודה שם במפעל הזה לא עזבתי, לא עזבתי, אני אז הוא משלם לי במניות ואין לו עבודה בעצם להעסיק אותי ביום יום, אני לא יכול לבוא ולגרד את הביצים, לא לעשות כלום אז אני אומר לו תשמע פול אני נוסע לישראל יש לי משהו, ובאמת היה לי משהו, טוב, אני אספר לך. אני נוסע לישראל כי היה שם איזה יהודי שרצה שאני אעזור לו פה במשהו עם חברת חשמל. היה שם איזה ממציא בשם תומר, שהרבי של חב"ד, של סקרמנטו, רבי כהן, גייר אותו, הוא היה בעצם, אני חושב, ועכשיו הוא, הוא נהיה יהודי דתי. אבל הוא בעצמו איש עסקים וממציא וכל זה הלך ההוא המציא בכוחות עצמו מד חשמל דיגיטלי מד חשמל זה זה שמודד לך את האספקה של החשמל לבית שבארצות הברית יש איזה 300 מיליון כאלה וכולם עם הזכוכית הזו והם בנויים על הבסיס של זרמי... זרמים מסתובבים, זה הכל מסתובב שם, המכני והוא עשה את הכל דיגיטלי. אבל הוא רוצה לבדוק את זה, אז הוא הגיע להסכמה עם ראש עיריית אריאל, נחמן, היה אז, שהוא ישים את זה באריאל, איזה 300-400 כאלה טסט, זה נקרא פיילוט, ואם לא היו לזה צרות, בעיות גדולות, אז uh, הוא יביא את זה לארצות הברית, יגיד תראו הישראלים מסכימים לזה, אז גם אתם תסכימו כי חברת חשמל מאוד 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 איך אומרים מאוד uh, שמרנים להיכנס אליהם בכלל כי זה הביזנס שלהם בקיצור הוא נסע לארץ לשבועיים ולא קיבלו אותו בכלל בחברת חשמל יש, יש משרד שמטפל בכל מיני פטנטים וזה של אנשים מחוץ לחברה אומר לי ישבתי שם שבועיים ולא הצלחתי להיכנס פנימה לדבר איתם אולי אתה תעזור אתה מדבר עברית ואתה זה יש לך קשרים לך תסתכל מה אתה יכול לעשות לי. וראש עיריית אריאל הסכים בתנאי שיביאו אותו לשם ויעשו לו תמונה עם שוורצינגר. אז הם סידרו לו תמונה. הוא בא לקליפורניה ובחנוכה שוורצינגר היה בא להדליק חנוכיה בבית כנסת ולרקוד עם החבר'ה הביאו אותו באותו רגע וצילמו אותם אמרו לו הנה צילם לו אותך עכשיו תסכים. הסכים סיפור אמיתי אני מגיע לפה הגעתי לפה ראיתי שבאמת הוא צודק אין עם מי לדבר פה אתה מצלצל לזה אומר תצל לאו אתה מצלצל לאו תצל לאו תצל לאו אממה נהניתי מחודש שהייה בארץ מאוד ואמרתי אני חוזר לגור בארץ מספיק הגעתי בקריירה שלי לאנשהו ומצד שני שתראה מה קרה לי הפכתי להיות בעל מניות גדול אצלו משום שיש לי מניות אז הזמינו אותי לפגישה של בעלי המניות יש פגישה שנתית אז אני גם יושב שם אז אנשים מסתכלים מי זה הבחורצ'יק הזה מה הוא עושה פה עליו? יש לו כל מיני בעלי מניות <אז> אז, בקיצור אז נכנס במוחי לעלות לארץ לחזור ואז גם התחילו בישראל לשלוח שליחים רציניים לפאלו אלטו ולצפון קליפורניה החזרת מדענים חוזרים ותחזרו והחזרת מוחות ופניתי אז לבית הישראלי והודיעו לי אחרי ששלחתי את הניירות שלי והכל אתה תחזור תהיה מדען חוזר מה זה מדען חוזר? אם יש לך תארים גבוהים בהנדסה ופטנטים וכל מיני דברים כאלה אז יש מחלקה מיוחדת במשרד הקליטה שתעזור לך בקליטה וילכי טוב ב-2009 נחתתי בישראל, בחרתי דירה בבת גלים, התחלתי לגור בישראל ואני לא הייתי מוסיף הרבה, אני לא מקטר על מה שקורה בישראל, אבל בקצרה, אני פה כבר עשר שנים, נכון? 2009, כבר 13 שנים, מתוכם אף אחד לא לקח אותי לעסוק ממש במקצוע שלי, עם הידע שהבאתי. היו לי כמה ניסיונות שניסיתי לעשות את זה, אבל לצערי לא הצלחתי. ועסקתי בהוראה, הייתי מרצה, היו לי שני ג'ובים רציניים והכל היתר היה די חלטורות, עסקתי בהוראה במכון להכשרה ימית או מכון לחינוך ימי בעכו לקצינים של ציסוכר והדרכתי מהנדסים אתיופים שהגיעו לארץ שיכשירו אותם כקצינים בתי סוחר אני התמחיתי הרבה בתרמודינמיקה אני חושב מחשיב את עצמי כמומחה בצד התיאורטי גם של התרמודינמיקה כי אני מלומד בזה שלוש שנים מקציני ים ועוד ארבע שנים בטכניון ועוד שלוש שנים תואר שני ואחרי זה כל הנושא של מנועים זה הכל תרמודינמיקה בבסיס, זה אנרגיה, איך מייצרים אנרגיה וכל הדברים של הנצילות והתעסקתי בכל סוגי המנועים, אני מי שהתחלתי מסטירלינג ואחרי זה עברתי לדיזל ואחרי זה סטירלינג וסולאר מנוע סולארי והוונקלים, וטילים מנועים גז וטורבינות של טנקים ומצה לא רוצה והסתובבתי בכל העולם אם מאמריקה חוקרים, יש להם חוקרים מה יש לרוסים ומה יש לאנגלים ומה יש לכולם, רוצים לדעת לזה, כל אחד מה יש לו ומה הדברים שמתחדשים, אז באמת הייתי בטופ והיו לי חברים כבר בכל מכוני המחקר של הדברים האלה, איפה שעושים את זה, זה באמת זה באירופה, יש חברה בשם ריקרדו שהיא המובילה בנושא של המנועים עכשיו בישראל השתלבתי לזמן קצר בחברה שנקרא uh, EV Motors, EV Motors מהרצליה ניסתה לייצר משהו לרכב היברידי הביאו אותי לשם לרעיון ואחרי זה ביקשו ממני, נתנו לי פרויקט קטן לעשות, להציג להם משהו הנשיא שם רצה אותי, החברה engineering לא היה להם מקום בשבילי, אבל אני אמרתי להם אז שמה שאתם עושים אתם לא תצליחו כי אתם לא... זה, שלחתי אותם לריקרדו, לה... לאוסטריה, אבל הם לא... אני ראיתי אחרי זה שהם הורידו את זה, המשקיעים שלהם הפילו את זה. הם ניסו לעשות משהו שהם לא יודעים לעשות, הם... קבוצה מרפאל שפיתחה ברפאל מנועים יצאה מרפאל וניסתה לעשות משהו בחוץ איתם הם רצו לעשות רצו לעשות משהו למכוניות ולעשות למכוניות זה לא, זה לא הליגה שלהם בכלל אמרתי להם, אחד מרפאל היה צ'יפ צ'יפינג'ניר אמרתי לו, תשמע זה אפליקציה זה לא תיאורטי זה לא טילים הדבר הכי מסובך זה לעשות לרכב כי אתה נוסע על הקרקע ויש לך בעיות כאלה וכאלה אומר לי על מה אתה מדבר? זה בתיאוריה זה עובד. בסדר, שיעבוד. אבל לא... לא... קשה להסביר שיש, הלא פה, הייתי במפעל שעושה את המל"טים של אלביט, יש סילבר uh, אירו, חץ הכסף יש מפעל בנס ציונה. מכיר <אח> אותו? לא. <אח> אז יש להם מפעל שעושה את המל"טים, הוא שייך עכשיו לאלביט, אבל המל"טים גם כן מונעים על ידי מנוע וזה הלב שלהם, מנוע, לא זה צריך לטוס למעלה ויש לו מנוע המנוע במקרה הוא מנוע דיזל כן או ונקל, ניסו גם לשים ונקלים אבל הוונקלים עשו אותם בכרמיאל, אבל את המנוע דיזל, אין בארץ אף יצרן של מנוע דיזל הם קנו חברה באנגליה שתייצר להם את המנועי דיזל עכשיו הטווח שלו והכל זה עניין של המנוע ותצרוך את הדלק ותצרוך את הדלק היא קבועה באיזה גובה הוא טס באיזה מהירות הוא טס וזה, יש הרבה פרמטרים עכשיו זה המומחיות שלי, בזה אני מתעסק כבר שנים אז אני בא לשם והוא מראה לי היה אחד צ'יפ אינג'יניר של הזה, הוא אומר לי מה הבא, אתה רוצה שאני אעשה איתך פה מה אתה תהיה לי פה תשב לי ואתה ניסוי וזה מה אתה רוצה שאני אעשה איתך אתה לא אתה לא מתאים. אמרתי אתה צודק, הלכתי. אחר כך הייתי במנועי בית שמש, כבר רצו לקחת אותי, הביאו אותי לעוד רעיון ולעוד רעיון, שאני אהיה שם צ'יפ אינג'יניר של מנועי בית שמש, מנועי בית שמש, היא הלא הייתה מתוכננת לעשות את המנוע של הלוי, וזה היה הפרויקט של ישראל, אבל כשזה נפל, אז יש להם את כל האמצעים לעשות את זה, אבל אין להם עבודה. אז הם, הם התארגנו שם בעיקר לעשות חלקים ל, לכל מיני מנועים של מטוסים בקבלנות משנה אבל גם בקבלנות משנה אתה חייב לעמוד בסטנדרטים הכי גבוהים של הייצור אז יש בעיות ייצור ויש בעיות של quality ויש שם איזה עשרים מהנדסים בראשותם עמד מישהו שהיה בעצם מהנדס בקור האטומי או משהו כזה וסורק אז שוב פעם אתה מושא בן אדם שעומד ב... אבל אין לו רקע של יצרן של מנועים של ייצור אז הם נתקלים בבעיות ייצור ובבעיות הנדסיות שאין להם את היכולת אז הם צריכים להביא את זה מבחוץ או שלא לקבל את העבודה אבל אז הם ניסו לפתח באמצעות סטודנטים בטכניון מנועים קטנים בשביל טילים. בקיצור הגעתי לרעיון עם המנכ״ל שמה ולא מצאנו שפה משותפת הוא ואני על רקע אישי בכלל וגם לא קיבלו אותי. זאת אומרת שלחו אותי לעשות מבחן השמה וזה אבל הניסיון שלי מכל הסיפורים האלה זה בערך שנתיים התגלגלתי ככה שבינתיים עבדתי עבדתי עם דודו בן באשת על פרויקט שלו ועבדתי עם החבר'ה האלה פה, היה לי קצת פרנסה ולא לא הרגשתי שום, חוץ מבעיות חברתיות שלא היו לי חברים אז הייתי צריך גם לחפש חברים כי אחרי 25 שנה אין לך כבר חברים, אתה, זה דור אחר ואז עשיתי את ההרצאה מרצה הזה ואחר כך נכנסתי לאוניברסיטת חיפה, הקימו שם את מדעי הים ויש שם חוג לטכנולוגיות ימיות ושם כבר עשיתי דברים יותר רציניים, תחת uh, פרופסור, הוא היה פרופסור מורל גרופר, שבזמנו הכרתי אותו בשירות שבעבודה שלי בצוי דיזל הוא היה רמ"ח הנדסה או סגן אלוף בחיל הים ועזרתי להם קצת uh, בייעוץ בנושא מנועים, ובחירת מנועים ודברים כאלה, נתתי להם מהידע שלי ואז הם הכירו לי, על זה זכרו אותי לטובה. השתלבתי שם, הייתי מנחה של סטודנטים שעושים מאסטר ודוקטורט וגם עזרתי להם לרכוש, הם רכשו צוללת והם רכשו רובוט, דברים מאוד משוכללים אבל עזרתי בעיקר לסטודנטים רוב הזמן שלי שעושים תוארים גבוהים לדעת מה עובד ומה לא עובד כי הם באים עם כל מיני רעיונות אתה צריך להסתכל ומהניסיון להגיד לו תשמע אל תלך בכיוון הזה תנסה את הכיוון הזה תנסה אתה מדריך כזה מנטור כזה עבדתי שם גם איזה שנה שנתיים ואז אמר לי נגמר לי, לי הכסף וזהו ומאז אני מדבר איתך על כל מיני דברים שברומו <עבח> של עולם <עבח> <laughs> אז uh, תודה רבה. על לא דבר, על לא דבר. באמת uh, uh, היה מאוד מאוד, אני מודה לך מאוד מאוד על האפשרות הזו לדבר ואני יש לי תוכניות לעשות את כל הפרקים האלה שהקלטת. לעשות ספר. זה יהיה ספר, אני מחר נפגש עם מישהו שמומחה לשיווק דיגיטלי ואני רוצה שהוא יערוך את זה וניתן לו תמונות, ואולי נכניס גם את הספרים שלך, וזה מה שאפשר, ונעשה מזה כזה דיסק און קי, אתה רוצה? תקנה בדיסק און קי את הסיפור שלי, וזהו. ואני אמכור את זה. נו, <laughs> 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 נראה. אז ת, בהצלחה, תודה.